קודם כל תודה למארגני הכנס על שהזמינו אותי לכאן. ודבר שני, הנושא שלי הוא לא מחקר של הרבנות, אבל הסקרנות שלי התעוררה כשחקרתי את קהילת מרקש וגיליתי שבקהילות המסורתיות העתיקות של מרוקו, עד לאמצע המאה ה-20, אנחנו מוצאים את אותם רבנים שהיו בדיינות ושימשו כרבנים ראשיים דורות רבים, דור אחרי דור, כמו משפחת אבן דנאן, כמו משפחת בפז ומשפחת אנקאווה, ברדוגו, טולדנו וכולי. וכשאני ראיתי את, וכשהגעתי למרקש, מסוף המאה ה-19, אני לא פוגשת שום רב שהייתה לו סערה לרבנות, או שהוא נמנע עם המשפחות או עם העילית הרבנית הוותיקה של הקהילה, וזה עורר סקרנות למה זה קרה, ועל זה אני רוצה לדבר. כידוע, ההנהגה של כל אחת מהקהילות היהודיות במרוקו, כמו בכל ארצות האסלאם, הייתה מורכבת משתי זרועות. זרוע אזרחית של הפרנסים, ובראשה עמד הנגיד, או שייח אל-יהוד בכינוי הערבי שלו, וזרוע רוחנית של חכמי העיר, הדיינים והרבנים, שבראשה עמד רב העיר, שהוא מכונה הרב הגדול או רב העיר. הנגיד נבחר לתפקידו על ידי הקהילה, אבל המינוי שלו היה טעון אישור מטעם השלטונות המוסלמיים. עד למחצית הראשונה של המאה ה-19 עמד הנגיד בראש הקהילה ונחשב לדמות האזרחית המכובדת והחשובה במלח, הרובע היהודי. הנגיד קיבל מידי הקהילה כתב מינוי שמפרט את זכויותיו וחובותיו, ואם הוא הסתרר על הקהילה או מעל בכספי הציבור, רשאית הייתה הקהילה להסירו מהנגידות. רב העיר עמד בראש בית הדין הרשמי של הקהילה, שמכונה בית דין צדק, שמנה בין 3 ל-5 דיינים בהתאם לגודלה של הקהילה. הרב התמנה בידי יחידי הקהל, וגם הוא קיבל כתב מינוי, ואת משכורתו הוא קיבל מהקופה הציבורית. מן הראוי לציין שבקהילות מרוקו הייתה נהוגה הסררה, ועל פיה ירשו הבנים את זכות אבותיהם לשרת כרבנים וכדיינים, כמובן רק אם הם עמדו במבחן הסמיכה ונמצאו ראויים לכך. לרבנים הגדולים ייחסו לעתים כוחות מגיים בריפוי חולים ובהורדת גשמים. מתוך המקורות עולה שעל פי הרוב שררו הבנה ושיתוף פעולה בין הרב הראשי ובין ראשי הקהל, בין הרבנים הגדולים ובין ראשי הקהל, כי הקהילה הכירה בצורך שיהיה לה מנהיג, ואני מצטטת, שיצא לפניהם לפקח בענייני ציבור ולהיות נדרש לכל חפציהם. וראשי הקהל מצידם הכירו בזכות של הרבנים להתוות את דרכם הרוחנית והחברתית של בני הקהילה. זה קרה עד למאה ה-19. אבל במהלך המאה ה-19 חל שינוי פנימי בארגון המסורתי של הקהילות העירוניות כתוצאה מצמיחתה של אוליגרכיה כלכלית חברתית חדשה, שחבריה נמנו עם סוחרי המלך, אליהם מה שהם מכונים תאג'ר אל סולטן. סוחרי המלך שימשו כסוחרים עצמאיים וכסוכנים מסחריים של הסולטן, והם ניהלו את כספי בית המלוכה בעסקים שלהם עם העולם הנוצרי. בשל הונם והקשרים הענפים שקשרו סוחרי המלך עם השלטון המוסלמי מצד אחד, ועם האירופי מצד אחר, צברו ראשי העילית החדשה כוח רב בתוך הקהילה, ובמרוצת הזמן הפכו למנהיגיה, אף על פי שלא התמנו לתפקידם לא על ידי השלטון המוסלמי ולא על ידי הקהילה היהודית, ובהשפעת האירופים הם קיבלו את התואר נשיא הקהילה.
המוסד החדש של הנשיאות לא ביטל את המוסד המסורתי של הנגיד, שהמשיך למלא את תפקידיו כמו בעבר, אבל כוחו בקהילה נחלש, כי הנגיד כבר לא עמד בראש הקהילה. כמו כן, הועיל והנשיא לא התמנה לתפקידו על ידי גורם חיצוני או פנימי, הרי שאם רצה להסתרר על הקהילה ולהטיל עליה את מרותו בכל תחומי החיים, הרי שלא היה מי שיעצור בעדו. היו קהילות כמו פס וגם מקנס, שההבנה ושיתוף הפעולה בין הנשיא לרב העיר המשיכו להתקיים כמו בזמנו של הנגיד, זאת אומרת לא היה שום שינוי. והיו קהילות שבהן איש אחד מילא את שני התפקידים, במוגדור למשל, כיהן הרב יוסף בן אהרון אלמליח, כנשיא הקהילה וכרב העיר, והוא אפילו שימש כסגן הקונסול של אוסטריה. בכלל, הרב הזה היו תפקידים פוליטיים מאוד מאוד חשובים בקהילת מוגדור. בנו אחריו, הרב ראובן אלמליח, שימש רק כנשיא הקהילה, אבל כבר לא כרב גדול, וגם לא היו תפקידים פוליטיים רציניים. בקהילות האלה, המשיכו הרבנים שהייתה להם שררה על הדיינות לפעול, אמרתי, עד למאה ה-20, ויש כאלה שגם אחר כך. זאת אומרת, לא, עד המאה ה-20, הכוונה, עד להתפזרותה של הקהילה היהודית, של הקהילות היהודיות במרוקו, עלייה לארץ או למקומות אחרים. אבל היו קהילות שבהן יצר המוסד החדש של נשיא הקהילה, מתיחות קשה עם המוסד של הרבנות הראשית, במיוחד אם בראש ההנהגה הרוחנית עמד רב קריזמטי, עצמאי ואהוב על בני הקהילה, ומולו ניצב נשיא אוטוריטרי שדרש שעל פיו יישק דבר. הדוגמה הבולטת למאבק כזה, אנחנו מוצאים בקהילה הגדולה של מרקש, תחת נשיאותו של ישועה קורקוס. ישועה קורקוס נמנה על אחת המשפחות העשירות והחשובות במרוקו, שנמצאה קרוב למאה שנים במרכזה של פעילות מסחרית של הממלכה, שהכניסה לה רווחים עצומים, ולדברי ההיסטוריון מיאז' היה ישועה, ואני מצטטת, בנקאי חצר אמיתי כאשר שהתה החצר במרקש. דוד חיים קורקוס, אביו של ישועה, היה הראשון שכיהן שנים ארוכות כנשיא הקהילה, ואחרי פטירתו בשנת 1884, הפך בנו ישועה לנשיא תחתיו. כמעט יובל שנים שלט, עמד ישועה קורקוס בראש הקהילה, ושלט בה ביד רמה, הייתי אומרת אפילו ללא מצרים, עד לפטירתו בדצמבר 1929, והוא בן 97 שנים. ישועה נחשב למנהיג היהודי החשוב של מרוקו בחילופי המאות. בימי קורקוס, גם דוד וישועה, כיהנו כרבנים ראשיים הרב רפאל מסעוד בן מוחה, מחבר שוט פרדס רימונים ופרפראות לחוכמה, ואחריו כיהן בתפקיד הרב מרדכי צרפתי. שני הרבנים האלה היו בעלי שררה, ובעצם כל משפחותיהם מאז הרב צרפתי הוא ממגורשי ספרד, הרי מגירוש ספרד, המשפחה שלו שימשה בדיינות, והרב מרדכי שהיה, והרב מסעוד בן מוחה שהיה מהתושבים, אפילו עוד לפני בוא המגורשים משפחתו הייתה בדיינות. על כל אחד מהרבנים שהזכרתי, נאמר שהם היו עניש וקטיל. זאת אומרת שמכללתו של הרב, אדם יכול למות. והם זכו לאהדה ולהערצה גדולה מאוד של ההמונים, שלא לומר אפילו, הם הטילו את מוראם על הציבור מאחר שהם היו פוסקי הלכה. המתיחות והמאבק בין ישועה קורקוס לרב העיר, הרב מרדכי צרפתי, החלה עוד בימי נשיאותו של חיים דוד, והיא באה לידי גילוי בהתערבות של ישועה קורקוס בעניינים משפטיים שמסורים לבית הדין,
ובמיוחד בניסיון שלו לבטל פסק דין של רב העיר שפסק לחובת בנו של ישועה, ובפסיקתו הוכיח הרב מרדכי שהוא דן כל אדם, גם אם הוא בנו של הגביר הכל יכול, ללא מורה וללא מסופנים. אני אספר בקצרה מה היה הסיפור, כדי לראות איך שמצד אחד הרב העיר אינו חושש מהגביר, ואיך מנסים, איך משפחת קורגוס מנסה לחופף את רצון בית הדין על פי רצונה. הסיפור הזה, שלמה בן ישועה קורקוס הוציא שטר חוב על יוסף פרץ, אחד הסוחרים, על סכום מסוים לזמן הידוע להם בעבור סחורה שקנה פרץ מקורקוס. שטר החוב היה סתום, כלומר, כללי ולא מפורט. לא העדים, לא פרץ ולא הדיין שלפניו נכתב שטר החוב לא ידעו את פרטי העסקה לאשורה, וגם לא ידעו את העלות הריאלית של הסחורה שבגינה נכתב שטר החוב. כעבור שבוע מזמן החתימה נוכח פרץ לדעת ששלמה קורקוס החתים אותו על סכום הכפול ממחירה הריאלי של הסחורה, ובכך הוא דרש בעצם ריבית של 100% על בניגוד לאיסור מדאורייתא ומדרבנן. אי לכך, פנה יוסף פרץ לבית דינו של רב העיר, שבראשו עמד כאמור הרב מרדכי צרפתי. הרב ובית דינו בדקו את העניין וקיבלו את גרסת פרץ שגובתה בעדים כשרים, לפיכך כתבו כתב שטר חדש ושחייב את פרץ להחזיר לקורקוס רק את הקרד. אבל בנו של ישועה קורקוס, שיצא מופסד מהפסק של רב העיר, אילץ את יוסף פרץ ללכת עמו לדיין אחר, דיין שהיה מקורב לו, וחמור מזה, אותו דיין היה חבר בבית דינו של רב העיר, וחתם עם בית דינו של רב העיר על הפסק שמחייב את בנו של ישועה קורקוס, וזה האחרון, לא היסס, קרא את פסק דינו של רב העיר וכתב שטר חדש לבנו של ישועה קורקוס כדי וחייב את פרץ לשלם לו את מלוא הסכום כפי שקורקוס דרש מההתחלה. פרץ הנפגע לא ידע מה לעשות, ואז הוא פנה אל הרב בן מוחה, שאמרנו היה רב העיר עוד לפני הרב צרפתי, וביקש לדעת, ואני מצטטת, אם יש תרופה למכתו ויכול לחזור עליו לדין תורה. הרב בן מוחה לא סס כל כך לעסוק בעניין, והוא אמר, הגם שאיני אחראי להיכנס בתגר זה מכמה טעמים, אבל מפני שנתבע דחקני והפסיר בי לא יום אחד ולא יומיים וכולי וכולי וכולי, והרבה עליי דברים, אמרתי. אבל כשהוא כותב, אבל כשהוא מחליט לקבל, הוא פותח את פסק הדין שלו במילים האלה. ואני מצטטת, מקרא כתיב לא תגורו מפני איש, ודרשו חכמי רבותינו זיכרונם לברכה, לא תאגור ולא תכבוש הדברים בלבבך, וצריך האדם להגיד כל מה שנראה לו. במילים אחרות, אני אשפוט על פי העניין ולא על פי האדם. ואכן, אחרי שהרב בודק את הסוגיה לאשורה, הוא רואה שהצדק עם פרץ ולא עם קורקוס, ואז הוא פוסק לטובתו של פרץ. ובפסק הדין שלו, הוא לא חוסך את שבטו לא מהדיין ולא מבנו של קורקוס. וכך הוא כותב, הדיין שאליו פנה פרץ, עשה להם פשר רב ומר וכולי וכולי וכולי, והחכם, כן, וגם החכם הדיין, חתן עמהם, עם בית הדין של רב העיר, וישנה הדגשה במקור בעניין הזה, וראה וידע כל אלה, איך יחזור ויכתוב שטר חוב אחר על זה, הנעשה באיסור במזיד וכולי, ואת מה עליו שלו השגיח וכולי וכולי. על מי שמח ועל מי בטח לעשות כדבר הזה ולא נתבייש במעשהו הרע הזה וכולי. ועל מעשהו של שלמה בן ישועה קורקוס כותב הרב, מה הועילו רבותינו בדבריהם וגזרותיהם, וכל רשעי הדור יעשו רמאות וגלגולים וסיבובים כדי לבטל דבריהם בנקל, יישבע שבועה שלא לקיים דברי רזל,
רבותינו זל, וימלט וילך לו ונמצא חוטא נזכר ויעשו מה שבליבם חפץ. תקרית אחרת שגם היא מעידה על המתח ששרר בין מוסד הנשיאות לרבנות וגם בה היה מעורב הרב מרדכי צרפתי, הראה בעת ביקורו של המזרחן היהודי יוסף הלוי במרקש בשנת 1875. וכך מתאר הלוי את קבלת הפנים להזכה. כשהגעתי לשערי המלח ולאחר שנודע להם כי יהודי אני, מהרו הזריזים שביניהם להודיע לרב ולמנהיגי הקהילה על דבר בואי, ואני מדלגת, התרגשותי געתה כאשר כמה נכבדים מן הקהילה נשלחו על ידי הרב לקבל את פניי. כמה דקות אחר כך בא לבקר אותי הרב הגדול כשהוא מלווה על ידי נכבדי הקהילה, החכמים וכולי. במילים אחרות, הרב, על פי התיאור שנותן לנו הלוי, הרב צרפתי, קודם כל, אולי אפשר לציין, הרב צרפתי היה אדם מאוד גבוה, היה איש גבוה באופן יחסי, כל משפחת צרפתי היא מאוד גבוהה, והיה לו זקן ארוך מאוד לבן, והוא מאוד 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 הרשים את כל מי שפגש אותו. והוא מתאר אישיות קריזמטית, דומיננטית, יוזמת, עצמאית, וכפי שהרב מרדכי לא היסס ולא חשש לדון את בנו של ישוע קורקוס לקו חובה, כך הוא גם לא מהסס להשמיע דברי ביקורת קשה באוזני האורח על הגבירים ועל העומדים בראשם, על חברי האוליגריה החדשה, שהם מנצלים את קשריהם עם השלטונות להגדלת רכושם ולהעצמת כוחם ולא למען בני הקהילה. החירות הזו שנוטל הרב לעצמו הייתה לצנינים בעיני ראשי האוליגרכיה החדשה ובעיני קורקוס, ואז הם מחליטים להחרים את הביקור של האורח שבא למרקש ולא באים להיפגש איתו. בתגובה החליט הרב מרדכי לקום ולעזוב את מרקש, ורק אחרי שכל בני הקהילה באו אליו והתחננו לפניו שישאר, הוא חזר בו. אני אצטט. האדון הרב הגדול כל כך היה נרעש מן ההיעדרות הבלתי הולמת של קורקוס וחבריו, קרא לי אליו וביקשני בדמעות לקחת אותו איתי למזגן. הוא הגיע להחלטת תקיפה לעזוב את העיר, עיר שבה המעמד בעל הכוח הרב ביותר מגלה עניין כה מועד באחיו הנרדפים. הידיעה שהרב הגדול, האהוב והנערץ על כולם, עומד לעזוב את העיר, נפוצה בכל המלח, וכל בני הקהילה הצטערו מאוד לשמוע זאת ובאו וכולי וכולי. בכל אופן, אחרי פטירתו של הרב מרדכי קורקוס ב-1884, התמנה לתפקיד הרב יעקב בן חיים, שהיה מקורב למשפחת קורקוס. ישועה שהפך לנשיא הקהילה אחרי אביו, והיה, ואני מצטטת, מטבע בריאתו רגיל להיות שליט יחיד, השתלט בתוך זמן קצר על כל מוסדות הקהילה, ריכז בידיו את כל הסמכויות, ובכלל זה את הסמכות למנות לבדו את רב העיר ואת הדיינים, ומאחר שהוא גם חלש לבדו על הקופה הציבורית, הוא זה שקבע את משכורתם. במציאות החדשה שנוצרה, שוב לא יכול היה לקום, שוב לא היה, סליחה, מקום, לרבנים עצמאיים דוגמת הרב בן מוחה או הרב צרפתי. לכן, אחרי פטירת הרב מרדכי צרפתי ב-1884, מינה ישועה את מקורבו הרב יעקב בן חיים לתפקיד, ואחרי שהרב בן חיים נפטר ב-1903, לא מינה קורקוס כנהוג מימים ימימה במרקש את אחד מבני הדיינים שהייתה להם שררה על הדיינות דורות רבים בעיר, אלא מינה את הרב אברהם זריהן, אף על פי שהרב זריהן לא נמנה עם העילית המסורתית של רבני הקהילה, אביו יעקב לא היה דיין, והוא אפילו לא נולד במרקש, אלא באיטינגן, אחד מכפרי המחוז. מינוי הרב זריהן לתפקיד רב העיר ביטא יותר מכל את הקרע שנוצר בין העילית הרוחנית המסורתית של הקהילה ובין הנשיא ישוע קורקוס. ואין זה משנה כלל
אם מינוי הרב אברהם נעשה בכוונת מכוון ומהרצון של קורקוס לאדם, למנות אדם שלא יתנגד להחלטותיו ולא יפגום בשלטון היחיד שביצר בקהילה ושבעזרתו יוכל להקהות את התנגדות הציבור לבתי הספר של קיח שנפתחו ביוזמתו של קורקוס ובניגוד לרצון הרבנים, הרב עצמו, הרב זריהן היה הראשון, הרב הראשון שביקר בבתי הספר ב-1905 והעניק להם בצורה כזו גושפנקה בעיני הציבור. ובין אם המינוי של הרב זריהן נעשה מתוך חוסר ברירה, בגלל שהרבנים שנמנו עם בעלי הסררה מרדו בקורקוס וסרבו להתמנות לתפקיד. הרב מרדכי צרפתי למשל ציווה על צאצאיו אחריו לא להתמנות לתפקיד. התוצאה, בכל מקרה התוצאה הייתה אחת, החלשות משמעותית של ראש הזרוע הרוחנית של הקהילה, עד כדי כך שמאז פטירת הרב זריהן ב-1909 ועד לשנת 1919 לא אויש התפקיד, וכאשר בא פקיד הפרוטקטורט הצרפתי למרקש כדי לבחון את מצב הקהילה ערב החלת הרפורמות בארגון בתי הדין, הוא כותב בדיווחו שבמרקש הוא לא מצא אף לא רב אחד היכול לשמש בבית הדין הגבוה שעמד לקום ברבת. ואכן, בכל שנות קיומו של בית הדין הגבוה ברבת, שום רב ממרקש לא כיהן בו. יתר על כן, כאשר נדרשה הקהילה בשנת 1919 למנות רב ראשי בהתאם לרפורמה שהנהיגו הצרפתים, היא לא הצליחה למנות רב מבין רבני מרקש, וכאשר פנו לרב יהודה צרפתי, בנו של הרב מרדכי, והפצירו בו להתמנות לתפקיד, הוא ברח למוגדור ושהה בשנה שלמה. לפיכך נשלח למרקש הרב יעקב יוסף טולדנו בן העיר מקנס. למעשה, עוד לפני החדירה המשמעותית של ההשפעה הצרפתית לקהילה, זנחו רבים מבני העילית המסורתית של רבני מרקש את הדיינות. הרבנים ממשפחות צרפתי, סבח, פינטו, סמנה ואחרים, שהיוו את חוד החנית של ההנהגה הרוחנית כדיינים, כראשי ישיבות, כפוסקי הלכה, במשך דורות רבים במרקש, מעולם לא חזרו למעמד שהיה להם לפני עידן קורקוס. תודה.